אתם רואים שפה קצת צהוב נראה הכל, זה בגלל שהדלקתי, רגע, נשאיר אותו, רגע, בוא. טוב, היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אני רוצה קודם, לפני שאני נכנסת לכל עניין הסרטון, אני רוצה רגע להתייחס לכותרת של הסרטון. אני קוראת לסרטון היום, איך ירדתי במשקל, בגלל שזה באמת מה שכל כך הרבה אנשים שואלים אותי בתקופה האחרונה. אני מעלה מלא תמונות של מה אני לובשת, של הספורט, של כולי. כולם שואלים אותי איך ירדת במשקל, איך רזית, מה עשית. ואני רוצה רגע להתייחס לכותרת ככותרת, כי זה כותרת שעלולה לגרום להרבה אנשים להרגיש הרבה אי נוחות עם עצמם, עם המשקל שלהם, עם המראה שלהם. ואני רוצה רגע לשים כאן כוכבית ממש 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 גדולה ולהגיד שהכותרת כותרת לא מיועדת לגרום לאף אחת להרגיש לא נוחה או לא, או לא טובה עם משקל הגוף שלה. המשקל זה לא חשוב. המשקל לא מגדיר, המשקל שלי או המשקל שלכם לא מגדיר אם אתם שמחות, אם אתם בריאות, אם אתם מאושרות עם עצמכם, אם טוב לכם עם עצמכם, אם כיף לכם בחיים. זה לא מדד רלוונטי לשום דבר, חוץ מאולי אם אתם מאוד בקטע של לחשב BMI וכאלה. למה אני אומרת את זה? כי בעיניי המספר על המשקל באמת זה דבר שכל כך לא רלוונטי, כי הוא לוקח לתוכו כל כך הרבה פקטורים. ואני מבחינתי, אם אני בונה שריר, אני יעלה במשקל, על המשקל, כי שריר שוקל יותר. ולכן המשקל עצמו הוא לא באמת מדד לשום דבר. אני מתייחסת לעצמי על פי אם אני מרגישה טוב עם הגוף שלי, אם אני מרגישה בריאה עם הגוף שלי, חזקה, גמישה. אלה המדדים שחשובים לי, פחות עניין המשקל. אבל קראתי לסרטון הזה איך ירדתי במשקל, בגלל שזה משהו שככה בשפה היומיומית כולם מדברים על זה, כולם רוצים לדעת איך ירדת במשקל, איך רזית, בלה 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 בלה. אבל שוב, כל הנושא הזה הוא לא באמת חשוב, הוא לא מגדיר את הערך שלכם, הוא לא מגדיר את היופי שלכם, וזה בטח לא אמור להגדיר את המקובלות שלכם באוכלוסייה שלנו. אני עושה את הסרטון הזה כי מלא שואלים אותי על אורך החיים שלי, על הספורט שלי, על התזונה שלי, על הבריאות שלי. אני יודעת שכולכם מתעניינים, ובהחלט זה יפה לראות אישה שככה אחרי לידה חוזרת לגוף שלה מהר, אבל, ולכן באמת כל השאלות צפות, אבל בהחלט זה לא אומר ש... כל אחת צריכה לעשות את זה, זה לא אומר שלכל אחת זה יהיה קל לעשות את זה. אף אחת לא צריכה לשאוף ללהיות מה שהיא הייתה לפני הריונות. אני חושבת שכל אחת צריכה תמיד לשאוף להיות במצב הכי טוב, מאושר ובריא של עצמה. אני הולכת לעשות את הסרטון הזה גם תוך כדי שאני מתאפרת איתכם. אני שמה פה איזה, סתם איזה סרום משהו, סתם שיהיה כזה... נעים על הפנים. אוקיי, אז אני שיתפתי לפני כמה חודשים פה בערוץ, עשיתי סרטון שקראתי לזה מה זה קיטו, ושם בעצם שיתפתי שאני אוכלת על פי תזונה קטוגנית, והסברתי פחות או יותר מה זה קיטו בסרטון הזה, אז אני לא אחפור, ואם זה מעניין אתכם פשוט תחפשו בערוץ שלי סרטון מה זה קיטו, It Cosmetics CC Cream עם SPF 50. למי שאבל לא ראה את הסרטון הזה, אני רק אגיד במשפט, למעשה תזונה קטוגנית היא מאוד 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 שונה ממה שמדברים עליו כבר הרבה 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 שנים, שעם הרבה שנים דיברו על לאכול מעט שומנים, אז בעצם תזונה קטוגנית מבוססת לרוב על שמנים, אבל שמנים בריאים. זה שכאילו אוכלים הרבה שומן זה לא אומר שאוכלים שומן טרנס ודברים כאלה, ולא אוכלים אוכל מעובד. שומנים בריאים זה, אתם יודעים, אבוקדו, זה יכול להגיע מביצים ומדגים שמנים ומבשר ומאגוזים והרבה מקדמיה, שמנים כמו שמן זית, שמן קוקוס, דברים כאלה. כל הקטע של לאכול בשיטה קטוגנית זה בעצם משנה את כל התהליך המטבולי בגוף, לבמקום לשרוף פחממות, או יותר נכון גלוקוז, הגוף בדרך כלל שורף גלוקוז, פחממות, סוכרים שאנחנו אוכלים, למקור אנרגיה. ובקיטו בעצם הגוף נכנס לתהליך מטבולי אחר לגמרי, שקוראים לזה קיטוסיס, ובמקום לשרוף את הפחממות,
לאנרגיה, אין לו פחמימות, אז הוא מתחיל לשרוף את השומנים. אז בעצם כל התהליך, כל התהליכים שקורים בגוף הם בעצם שונים לחלוטין. ולכן הרבה אנשים שישר כאילו נבלים ושומעים את זה, נכון, זה נורא נורא שונה מכל מה שלימדו אותנו שנים. זה נשמע כזה, אוי ואבוי, איך את אוכל כל כך משומנים, זה נורא לבריא, או מי גאד, כולסטרול, זה, חולי וחולי וחולי וחולי. זה פשוט באמת משהו אחר, שונה לגמרי, וזה משהו שהמון המון המון רופאים ותזונאים וחולי, אם פעם הם היו אומרים ממש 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 לא, היום כן בעולם וגם בארץ יש המון המון רופאים ותזונאים שכבר קצת ראו את האור במרכאות והתחילו להבין שזה בעצם אורח חיים לא רעה בכלל, מאוד מומלץ בכלל לאנשים שהם חולים עם הרבה דברים נוירולוגיים, אפילפסיה, איך אומרים, פרקינסונס, טרשת נפוצה, סוגים מסוימים של סוכרת, זאת אומרת זה משהו מאוד מאוד טיפולי גם. עוד משהו שאני חייבת כמובן לציין בסרטון הזה, שבעצם לנערות אני ממש לא ממליצה לעבור לאוכל, לשיטת תזונה קטוגנית, בטח לא אישה שהיא בהיריון, בטח לא אישה שהיא מניקה, זאת אומרת כשאנחנו אף פעם אל תעשו איזשהו שינוי מטבולי, שינוי בתזונה שלכם בתקופות כאלה בחיים, כי אלה תקופות הרבה יותר רגישים. אז שוב אני רוצה בגדול להגיד כאן, ילדות ונערות ונשים שעוברות אולי טיפולי פוריות, אני לא יודעת, כאילו אני ממש לא יודעת איך זה משפיע, או נשים שהם מחתחילה אולי קולסטרול גבוה או מחלות רקע, או אני לא יודעת, או הריון או מניקות וכולי, כאילו כמובן אף פעם אל תיקחו המלצות ממני או מה אני עושה בחיים כייעוץ אליכם, ממש ממש לא, תמיד תתייעצו עם רופא אם זה בכלל מתאים וכולי. בגלל שאני לא מניקה ולא הנקתי את סופיה, אז בערך שבועיים אחרי לידה אני לאט לאט התחלתי לעבור לתזונה קטוגנית, שזה אומר שאני עושה את זה כבר 5 חודשים, ואני רוצה להגיד לכם תובנות וכולי. אז כמובן שבאמת בהתחלה פשוט העודף שומנים באמת התחילו לנשור ולרדת, אבל זה לא הסיבה המלאה שבגללה אני נראית ככה היום. זאת אומרת שהגוף שלי באמת רזה יותר ואני הרבה יותר נראית טוב במרכאות, חטובה וכולי. בערך 6 שבועות אחרי לידה התחלתי גם להכניס את, לא אפילו פחות, אולי 4 שבועות אחרי לידה, התחלתי להכניס גם את העניין של צום לסירוגים, סירוגים, אני אף פעם לא יודעת למה לפעמים אומרים נון בסוף ולפעמים אומרים מם בסוף, אבל לא משנה. וצום זה משהו שכבר אני חושבת כל הרופאים וכל התזונאים מסכימים, אלא אם כן שוב יש לכם אולי עניין של סכרת או משהו ספציפי עליכם. צום זה משהו מאוד מאוד בריא לגוף. עכשיו זה לא אומר עכשיו לא לאכול, לא להיות אנורקסים, זה לא אומר לעשות עכשיו יום כיפור כל יומיים, ממש לא. צום לסירוגין בעצם אומר יש הרבה שיטות, יש כאלה שעושים 14 שעות צום, יש כאלה שעושים 16, יש כאלה שעושים 18, יש כאלה שעושים באמת פעם בשבוע אולי 24 שעות צום, כל אחד באמת עם מה שמתאים לו ומה הוא מסוגל. לא אמורים להגיע למצב שבו את עם סחרחורות ומתעלפת, לא. אבל בעצם הצום לסירוגין, גם אם אתם לא אוכלים בצורה קטוגנית, בעצם כשהגוף שלנו בצום, אז הוא מתחיל אחרי מספר שעות, אחרי שהוא כבר מתחיל לשרוף את כל הגלוקוזים, הוא מתחיל לשרוף את השומנים, ובעצם הגוף נכנס לסוג של מצב של קיטוזיס. אם היה לכם מאגרים ענקיים של פחמימות וסוכרים לפני זה, אז כנראה שלא, אבל אם אתם אוכלים אוכל בריא ומאוזן, אז כן, יכול להיות שבאמת אחרי 12 שעות הגוף מתחיל לשרוף לצורך העניין שומנים, ואז אתם נכנסים למצב של קיטוזיס במילא. ומה שהכי הכי מומלץ זה לעשות ספורט בזמן שאתם בצום הזה, זאת אומרת להיות בצום כשאתם עושים ספורט, ולהיות בצום לפחות שעה-שעתיים אחרי שסיימתם גם את הספורט, וככה שבזמן שגם עשיתם את הספורט וגם כמה שעות לאחר מכן, הגוף באמת שורף את המאגרי שומן שיש בגוף. כאילו קשה לדעת עם כמה ירדתי בזכות ה
שיטה קטוגנית, כמה ירדתי בזכות זה שאני עושה את הצום. אני עושה 16-8, אני מרגישה שזה עובד לי הכי טוב, כי אני לא מגיעה למצב של רעב עם 16-8. תחשבו שנגיד אכלתם ארוחת ערב ב-6 או 7 בערב, נגיד 6 בערב, אז למחרת בבוקר, 6 בבוקר זה כבר 12 שעות, בדרך כלל אתם ישנים גם ככה, נגיד התעוררתם ב-7, אתם כבר ב-13 שעות של צום, קמתם, עשיתם שעה ספורט, אתם כבר ב-14, תחכו עוד שעתיים עד שאתם אוכלים, 16 שעות. זאת אומרת, אני כבר בדרך כלל מתחילה לאכול בסביבות 11 בבוקר או 12 בצהריים, ולכן עשיתי 16 שעות צום. בגדול זה לא לאכול ארוחת בוקר, בגדול. עכשיו נורא, אני יודע שהרבה אנשים אומרים, אומייגאד, איך יכול להיות? תמיד אמרו לנו, ארוחת בוקר, הארוחה הכי חשובה ביום. כל כך לא נכון, באמת, זה כבר לא נכון. שוב, לא אם את ילדה בת 10 או נערה בת 14, זה מצב אחר, הגוף שלך, המוח שלך, את מתפתחת, את הולכת לבית ספר, את מוציאה אנרגיות, את מוציאה הרבה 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 יותר אנרגיה ושורפת הרבה קלוריות, הרבה יותר קלוריות מאישה בגילי, ולכן זה לא רלוונטי. שוב, בנות צעירות וילדות, לא להתייחס לכל מה שאני אומרת עכשיו. אבל זה מה שגרם בעצם לגוף שלי להוריד את העודף שומנים שנתקעו לי בגלל כל ההריונות, יחסית מהר, זאת אומרת ב3 חודשים, די הורדתי את המאגרי שומן שלי בגוף, באופן מטורף. אני בעצם מדדתי אחוזי שומן, שמבחינתי זה הרבה יותר חשוב ממשקל גוף, והצלחתי להוריד את אחוזי שומן שלי, מי אתם מוכנים לזה? משהו באמת מפחיד של 42%, של ממש אחרי לידה, ל-28%, ואני לא מדדתי בחודש האחרון, ואני מניחה שזה כבר עוד נמוך יותר מזה. והיעד שלי זה להגיע ל-22%, אחוז שומן בגוף, זה היעד שלי. אז באמת התחלתם לראות אותי מורידה במשקל, מורידה בהיקפים יחסית מהר, ולכן כולם אמרו לי, אומייגאד, יחסית את זה, יחסית את זה וכולי. אני עכשיו פשוט מפדרת את הפנים, אני משתמשת בפודרה של למר. בקיצור, מה שאבל באמת אני רוצה להגיד לכם עשה מבחינתי את ההבדל הכי משמעותי בגוף, זה שעשיתי את השילוב המנצח של שינוי בתזונה או תזונה נכונה, יחד עם הצום לסירוגין, יחד עם באמת המון המון ספורט. ולא ספורט כמו משוגעת של high intensity, כל יום, כל יום, כל יום, TRX, דלקות בכתפיים, דלקות בברכיים, קפיצות וזה, לא, ממש ממש לא הרגתי את עצמי. אבל כל יום, משהו, עם יום אחד בשבוע שבו אני נחה. וכל כך הרבה אנשים אמרו לי, וואו, כמה פעמים את עושה אימונים, כמה פעמים את בעצם מתאמנת, תשתפי אותנו. אז למעשה אני עושה פעמיים בשבוע, אני עכשיו עם ברונזר של Physicians Formula, Butter Bronzer, אני עושה פעמיים בשבוע אימוני כוח, שזה אומר משקולות, וגם אני לא מרימה משקולות באופן, כאילו לא משקולות כבדות, אני עושה גב, ראיתם קצת בוולוג שלי ששיתפתי, אני עושה גב, אני עושה בטן, אני עושה אקוז, אני עושה חזה, פעמיים בשבוע לפחות, לפעמים 3 פעמים בשבוע, אני עושה פעילות אירובית, ואני עושה, אני משתדלת לעשות פעמיים בשבוע בדופק גבוה אבל לא מטורף, זאת אומרת אני עושה 45 דקות בדופק כאילו סבבה, רואה סדרה או משהו כזה. פעם בשבוע אני עושה אימון קצר יותר אבל בדופק מאוד גבוה, אני שמה מוזיקה חזקה ואני עושה ואני עושה ואני עושה. זה יכול להיות, אם אין לכם מכשיר אליפטי בבית כמו שיש לי, זה יכול להיות ריצות בחוץ, הליכות בחוץ, זה יכול להיות קפיצה בחבל. אירובי אפשר לעשות במלא דרכים, אפשר לעשות זה בבריכה. רגע, אני עוברת לסומק, קורליסטה של בנפיט, ואתם רואים עכשיו פשוט לגמרי את הכזה everyday makeup שלי, שאני עושה משהו כליל ומהיר. אז אני עושה, כמו שאמרתי, פעמיים בשבוע כוח, בין פעמיים ל3 אירובי, ואני משלבת כמה שיותר יוגה שאני יכולה. ואתם יודעים שאני חולה על יוגה בהרבה הרבה היבטים. אני חושבת שיוגה זה מדהים, כי זה באמת משהו שמשלב את, אפשר ממש לעבוד בכמה תרגילים את כל הגוף. זה עובד על שיווי משקל, על חוזק פנימי, על גמישות,
על יוגה זה אורח חיים, כי זה גם עובד על הרבה כזה נשימות, דיבור בין מוח לגוף, מדיטציה, ניקוי המוח. זאת אומרת, זה משהו שאני אוהבת את יוגה מאוד, כי זה מאוד גם עוזר לי בהפרעות קשב, איך אומרים, anxiety, סטרס וחרדות, ובלחץ נפשי. ויוגה זה משהו שבאמת אני חושבת שכולם צריכים לעשות את זה, אבל מעבר לכל הדברים באמת הפנימיים שזה נותן לי, זה באמת נותן לי המון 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 לגוף. ואני חושבת שמכל הדברים שאני עושה, הדבר שהכי הכי עיצב לי את הגוף כמו שאני רוצה, זה היוגה. אני חושבת שהיוגה, וואו, אוקיי, אני לוקחת פשוט כמה צלליות עכשיו על העיניים ממש בעדינות. היוגה זה וואו. וואו וואו וואו. עכשיו אני הולכת פשוט לשתף אתכם אבל בדברים באמת רלוונטיים לשבוע האחרון. אז אחרי שאני מרגישה שהגוף שלי במקום שאני ממש ממש שלמה איתו, אני, וכמובן שתמיד אנחנו רוצים לעבוד עליו יותר ולשפר אותו ולשמר את ההישגים והכל, אבל אני באמת מרגישה שעשיתי כברת דרך בחמישה חודשים האחרונים. התחלתי להרגיש שהקיטו מדהים ואני מתה על זה, אבל שאני רוצה משהו עוד יותר מתאים לי, כי אני אגיד לכם את האמת, אני מאוד מתגעגעת לפירות, כי בקיטו לא אוכלים פירות חוץ מפירות יער בגדול. אני מאוד מתגעגעת לפירות, ומוצרי החלב לא מרגישים לי כל כך מדויקים לי תמיד, שבקיטו בעצם לא חובה, אבל אני כן, אני אוכלת מוצרי חלב, לא חלב עצמו, אני שותה חלב שקדים, אבל אני כן אוכלת גבינות שמנות, שאני מאוד אוהבת, אבל כאילו משהו, אני מאוד מאוד קשובה לגוף שלי, ואני מקשיבה למה אני מרגישה עושה לי טוב, פחות טוב וכו'. ואני חושבת שהגיע הזמן שאני אעבור למשהו שקוראים לזה cyclical keto. ואני כבר קראתי שני ספרים שבעצם ממליצים שאחרי שעושים קיטו במשך תקופה, והגוף בעצם יודע כבר להיות בקיטוסיס במצב המטבולי החדש, אז מומלץ באמת לעשות שינויים מדי פעם בתזונה, זאת אומרת לעשות קיטו למשך תקופה ואז לעבור למשהו אחר, ואפשר לחזור לקיטו ולעשות משהו אחר. ואני חושבת שהשילוב הכי טוב בשבילי זה לעשות תקופה קיטו, תקופה פלאו. וההבדל הגדול בין פלאו לקיטו, אני חושבת שגם אמרתי את זה בסרטון הקודם של מה זה קיטו, פלאו זה לאכול כמו אדם הקדמון, אבל לא חייבים לאכול מלא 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 בשר, פשוט העניין הוא לאכול הרבה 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 יותר נקי. אז גם שם לא אוכלים לא פחמימות וסוכרים, אבל כן אפשר לאכול ירקות שהם פחמימתיים. זאת אומרת, לא תפוח אדמה, אבל אפשר לאכול, קוראים לזה בטטה, או נגיד אני יכולה לחזור לאכול לצורך העניין סלק, שבקיטו לא אוכלים סלק. ואני חושבת שהשילוב שיהיה לי הכי טוב זה לעשות, יש כאלה שעושים שלושה ימים, אני חושבת שזה קצת יבלבל לי את הגוף יותר מדי, אני חושבת שמה שאני אעשה זה שבועיים פלאו, שבועיים קיטו. אז השבוע עשיתי בדיקות דם ושיתפתי בסטורי את זה שאני כבר לא אנמית. אז אחד היתרונות באמת של השינוי של התזונה שלי זה שההמוגלובין שלי פשוט ממש ממש עלה, תמיד הייתי אנמית בלי קשר להריונות ולידות, ובפעם הראשונה ההמוגלובין שלי עלה ל-12.5, זה מטורף. כשהייתי ממש אחרי לידה היה לי בערך 10, לעלות בכזאת כמות בתקופה כל כך קצרה, בלי לקחת כדורי ברזל, בלי לעשות כלום, רק לעשות שינוי של תזונה, זה באמת נחשב הישג, במיוחד לאנשים כמוני שתמיד הייתי סביב ה-9-10, אז מרגיש לי שכבר משהו טוב מאוד בגוף שלי קורה. אבל משהו שקצת הלחיץ אותי בבדיקות דם זה באמת שהכולסטרול הרע שלי, ה-LDL, בעצם עלה להרבה, למאוד מאוד גבוה,
ולכן הלכתי אתמול לרופא, והרופא אמר לי ככה, ואני האמת הייתי ממש מופתעת, כי הייתי בטוחה שהרופא יגיד לי, אומייגאד, קיטו זה לא בריא, כי כאילו יש הרבה רופאים שעדיין לא כל כך מבינים מה זה אומר קיטו, הוא היה אומר לי זה לא בריא, איך תוכל כל השמונים האלה והקולסטרול בשמיים ואוי ואבוי ואוי ואבוי, והאמת שממש הופתעתי, כי הרופא אמר לי אני ממש לא מודאג מזה, קודם כל הקולסטרול הטוב שלך, ה-HDL מאוד מאוד גבוה, שזה מעולה, כי בעצם ה-HDL שוטף את העורקים, ואז גם אם יש הרבה LDL הוא לא ממש נדבק, אז זה כבר חדשות טובות. וגם הוא אמר לי שבעצם הקולסטרול שיש בגוף בזמן שעושים קיטו זה קולסטרול הרבה פחות מסוכן ממה שאנשים חושבים, ולמעשה כל מה שקראתי וראיתי באינטרנט, פשוט חשבתי שאולי הרופאים בפועל לא יסכימו עם זה ויגידו, זה שטויות, זה טרנדי, זה זה. הרופא שלי כאילו אמר לי את אותו דבר, והוא אמר לי, אחרי שכבר קראתי שני ספרים וכבר התחלתי לחשוב על לעשות את מה שאמרתי לכם, את ה-cyclical keto, זאת אומרת להיכנס ולצאת מקיטו, אז הוא בעצם אמר לי שהוא מאוד ממליץ על שני דברים לאורך חיים בריא. אחד, זה צום לסירוגין, ואני כזה, יש, אני עושה את זה. ושניים, שאני אעבור פשוט מקיטו כל הזמן לסיקליקל קיטו, ואני כזה, אומייגאד, איזה כיף שאמרת את זה, אני בדיוק התלבטתי, אני בדיוק קראתי על זה ספרים וזה וזה וזה. אז הוא ממש תמך בזה, והוא אמר לי לעשות את זה, ואז ככה בעוד חצי שנה נעשה עוד בדיקות דם, ונראה מה קורה. הוא אמר לי מתי הוא כן היה מודאג מקולסטרול גבוה, נגיד אם באמת היה לי במשפחה, אחד ההורים שלי היה לו התקף לב בגיל צעיר, אם היו מחלות לב במשפחה וכולי, אז אולי הוא היה מתייחס לזה באחרת, אבל הוא אומר אם לא, באמת לא צריך להיבהל, וגם יש המון המון מיתוסים, יש רופא שאני אוהבת לעקוב אחריו, גם ביוטיוב וגם באינסטגרם, קוראים לו דוקטור אריק ברג, והוא מדבר המון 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 על תזונה, והוא רופא בארצות הברית, והוא מלא סרטונים על המיתוס של הקולסטרול, ועל כמה שהפחידו אותנו על קולסטרול במשך שנים, כדי למכור כדורים להורדת קולסטרול. והאם ידעתם שפעם היה מקובל שיהיה קולסטרול סביב 200, ובאופן שרירותי לגמרי הורידו את זה ל-180, כדי שמלא אנשים ייכנסו לקבוצה של סיכון, כדי שיוכלו למכור להם כדורים. אני לא ידעתי את זה, אבל כשאמרתי את זה לעידן, עידן אמר לי, כן, כבר שמעתי את זה, זה כאילו ידוע, ואני כזה, אוקיי, לא ידעתי. אז זה לא אומר, כמובן, שאם יש לכם קולסטרול גבוה, לא להתייחס. לכו לרופא ותבדקו את זה. יכול להיות שכאילו בשילוב עם נתונים אחרים בבדיקות שלכם או משהו, אולי זה משהו שונה, או באמת עם, כמו שאמרתי, מחלות במשפחה או משהו כזה, אבל הרופא שלי ממש זרם איתי, וזה גרם לי להרגיש סבבה, שכאילו אני לא צריכה לדאוג. אולי אני אשים קצת אייליינר שחור, אני פה בינתיים ממשיכה להתאפר ולא להתייחס אליכם. הרגשתי ממש טוב עם זה, שכאילו הרופא שלי ממש לא התרגש מעניין הקולסטרול. רגע, קשה לי לדבר בזמן שאני עושה את זה. קיטו זה משהו שלא פשוט לעשות, וזה לא מתאים לכולם, ואני ממש לא מעודדת שכולם עכשיו ירוצו ויעשו קיטו. אבל אם אתם בעצם עושים שינויים הכי קטנים בתזונה שלכם, כמו להוריד קצת את הפחממות, ובמיוחד את הפחממות הלא בריאות, שזה לחם, עוגה, עוגיות, ופלים, פנקקים, כל הדברים האלה, בעיקר להוריד סוכרים, וזה לא אומר רק סוכר, ברור שסוכר לבן תוציאו מהר, אבל גם דברים, נגיד יש הרבה דברים שמגיעים עם תחליף סוכר בפנים, כאילו כתוב על זה sugar free, אבל התחליף בפנים הוא עוד יותר גרוע מסוכר, כי הוא מעובד והוא עושה בדיוק את אותה השפעה על יצירת אינסולין בגוף, אז זה שמשהו כתוב עליו ללא סוכר או דיאט, זה ממש לא אומר שהוא בריא יותר. אוקיי, ותוך כדי שדיברתי, כמובן שפיקששתי ומרחתי קצת את השחור פה, אז מה שאני אעשה, זה אני מהר מאוד אתחום פשוט את קו הריסים העליון עכשיו, למרות שלגמרי לא רציתי לעשות אייליינר, אבל אני אעשה את זה בשביל פשוט לחסות, אתם רואים את מה שעשיתי. אז רגע, נעשה רגע אייליינר. רציתי להיות ככה, פרש, איזי, אבל הנה, קורה, אייליינר. It happens to all of us. מכירים את זה? שלא רציתם?
לעשות משהו באיפור, אבל עשיתם פיקשוש. בסוף מכסים, הכל עם אייליינר. אני יודעת שזה נושא מאוד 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 טעון ורגיש, ברגע שאנשים ברשת מתחילים לדבר על תזונה, על ספורט, על משקל, על מראה, אז תמיד יש מלא אנשים, למלא אנשים מלא מה להגיד על זה, ולכן מאוד מאוד חשוב לי להדגיש שוב, אם עוד לא הבנתם מי אני ומה אני, זה שהסרטונים שאני עושה הם לא בשביל להשפיע לכם או לגרום לכם לעשות משהו או לחשוב משהו. אני פשוט, במיוחד בסרטונים כאלה, אני פשוט משתפת בתור חברה, כי אני יודעת שאני מתייחסת אליכם בתור חברות, הרבה מכם מתייחסות אליי בתור חברה, ואני פשוט מאוד נהנית לשבת ולעשות איתכם שיחות כאלה. הרבה אנשים שואלים אותי, כמו שאמרתי, באינסטגרם, מה את עושה? איך ירדת? איך זה? וכמו שאתם רואות חברה שממש הורידה במשקל, והדבר הראשון שאתם שואלים אותה זה מה עשית, נכון? אל תשקרו, זה מה שכולם כולם חושבים, מה היא עשתה? מה את עושה? תגידי לי, ואם את לא אומרת לי אז את לא חברה טובה, נכון? אז ככה גם אני מרגישה שאם אני חברה טובה אליכם, אני פשוט יושבת ומספרת. הרבה פעמים קורה שאני יושבת ומשתפת את הדעה שלי על משהו, או פשוט מדברת, מקשקשת כמו חברה, ואז אנשים ממש נכנסים בי ואומרים לי שיש לי מלא השפעה ואני צריכה להיזהר וכולי. אז נכון, אני תמיד מאוד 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 ניזהרת, אבל אני גם מצפה מהקהל שלי להבין שאני לא באה להטיף פה או לשנות אנשים, אוי, נמרח קצת, אני באמת תוך כדי שאני מתאפרת פה פשוט משתפת ומדברת כמו שהייתי מדברת עם חברה ברמה כזאת. עכשיו, חברות לא תמיד מסכימות עם חברות, וזה בסדר, וככה אני מתייחסת גם אליכם. זאת אומרת, אם אני אומרת משהו ואתם לא מסכימות עם מה שאני אומרת, זה גם בסדר, פשוט לא צריך להרוג אותי בתגובות, you know what I mean? לפעמים אנשים שלוקחים את זה לאקסטרים, וכל מילה שאמרתי נכנסים לפייסבוק שלהם או לאינסטגרם שלהם, ועושים מזה פוסטים שלמים של Oh my god, אשלי בקסמן בקשי, אמרה ככה וככה וככה. וכאילו, די, כאילו, לא צריך להתייפף פה על כל דבר, אני גם בן אדם, לפעמים אני אגיד דברים שהם לא שנויים במחלוקת, ולפעמים אני אגיד דברים שהם כן שנויים במחלוקת. וזה בסדר, וזה עניין של מדינה דמוקרטית, מדינה דמוקרטית, ולכל אחד יש את הזכות להגיד את הדעה שלו, ולכל אחד גם יש את הזכות להגיד משהו ולטעות במה שהוא אומר. בקיצור, יכול להיות שבעוד שנה אני אחזור ואני אעשה סרטון ואני אגיד לכם, אל תעשו קיטו, זה הדבר הכי גרוע שעשיתי בחיים שלי. אני פשוט משתפת במצב הנוכחי של החיים שלי, ובמצב הנוכחי של החיים שלי זה מה שעשיתי ששינה מאוד על הגוף שלי והכל. אני שמה ליפסטיק של ג'ייד בגוון 852 לוס אנג'לס. אז לסיכום הסרטון, ואם נסכם באמת ונחזור בחזרה לכותרת הסרטון, איך ירדתי במשקל כל כך מהר אחרי לידה, זה שילוב של תזונה, צום לסירוגין וספורט. אני באמת לא עשיתי משהו כל כך כל כך מהפכני ומיוחד. בסוף ספורט ותזונה, זה השילוב המנצח. אז אני מקווה שהסרטון הזה היה לכם נחמד ומענה ומרגיש כמו שיחה עם BFF, כי ככה אני הרגשתי, ועכשיו אני מוכנה ללכת ולהמשיך עם היום שלי. תראו איזה כיף, הרבה מכם כבר ראיתם, הייתי במספרה, חזרתי להיות בלונדינית, איזה כיף, הרבה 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 אנשים גם, אגב, היה לכם מה להגיב על הלק שהיה לי, הרבה אנשים אמרו לי, תחליפי מניקוריסטית, היא עשתה עבודה כל כך לא אחידה, היא כל כך גרועה, אז למעשה הורדתי את הג'ל, אבל אני מורחת, כאילו מרחתי לעצמי את הלק, ולכן זה נראה ככה. מרחתי לעצמי את הלק והציפורניים שלי הם לא כל כך חלקות ואחידות כרגע, כי היה לי לק ג'ל במשך חודשיים תקוע על הציפורניים. אז כן, אם אני צריכה להחליף מניקוריסטית, זה אומר שאני צריכה להחליף את עצמי. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.